תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני ברגע קצת שונה. אני כאן רק לרגע כדי לעשות לכם פתיח את הסרטון שעכשיו סיימתי לצלם. צילמתי לכם פה. אז כן, האביב הגיע, ולכבודו החלטתי לעשות לכם שני סרטונים של איפור ושיער לאביב, כזה בהשראת האביב. לא איזה באמת משהו מיוחד, אני יכולה ללבוש את זה בכל עונה, אבל כן, החלטתי לעשות את האינטרפטציה שלי לאביב. אז הסרטון הזה אנחנו נעשה איפור אביבי. מה שאתן רואות עליי כרגע. ובסרטון הבא אני אראה לכם איך לעשות את השיער הזה. סוג של המלאכיות של ויקטוריה סיקרט. כזה, סטייל. סרטון של השיער יעלה ביום חמישי. היום אנחנו עם האיפור. מאוד שמחתי לעשות את הלוק הזה, כי גם השתמשתי בכמה מוצרים חדשים, ששווה לכם לראות מה חשבתי עליהם. אז אם אתם רוצים לדעת איך יצרתי את הלוק הזה, אתם יודעות מה לעשות, תמשיכו לצפות. אוקיי. אני מתחילה עם שגרת טיפוח שלי, וכן, אני כרגיל משתמשת בסרום הזה של אסתי לאודר. בגלל ששאלת אותי בסרטון הקודם על איך בדיוק הנחתי את זה בצורה מוזרה עם האצבעות, אז אני אדגים עכשיו לעומק. אני פשוט שמה טיפה על כל אצבע. אני מערבבת את זה עם היד השנייה, ופשוט מניחה בטפיחות עם האצבעות על האור. ראיתי פעם איזה סרטון של מאפרת של אסתי לאודר, שבעצם ככה הכי נכון להניח את הסרום הזה. אז מאז אני עושה ככה ולא, זה פשוט כיף. אז זו הסיבה שאני שמה את הסרום הזה מוזר. ובגלל שכבר אביב וגם היום ספציפית ממש חם, אז אני טיפה משנה את השגרת טיפוח שלי. אני כן עדיין משתמשת בסרום לעיניים מהסרטון הקודם. אבל היום במקום לחות רגילה אני אשים סוג של נוזל לחות של אנקום מסדרת אנרג'י דווי. פשוט זה מין נוזל כזה שאמורים פשוט למרוח על כל הפנים כמו קרם לחות. זה יותר קליל עם קרם לחות, ואני אוהבת את זה מתחת לאיפור שלי בימים חמים יותר. למייקאפ, אני הולכת לנסות את המייקאפ החדש, המחודש הזה של קליניק. הסופר בלנסט, האמת שזה פעם ראשונה שאני משתמשת בו. כן השתמשתי בגרסה הקודמת שלו כשהייתי נערה בת 17, לא יודעת. אבל פעם ראשונה עם זה, ובא לי להשתמש במברשת מייקאפ שהם הביאו לי עם זה. שזה מברשת מייקאפ קלאסית, שלא השתמשתי בזה כאילו אני חושבת שנים במברשת מהסוג הזה, וממש בא לי לנסות. האמת שדווקא די נחמד לשים את המייקאפ עם המברשת הזאת, אבל אני כן מרגישה שזה משאיר קצת סימנים, אז החלטתי לעבור גם עם הבאפינג ברש שלי. האמת שאני די אוהבת איך שהמייקאפ הזה נראה עליי, הוא חצי מט כזה מאוד טבעי, ובאמת שני הדברים היחידים שהפריעו לי זה אחד שאין פה משאבה, וזה כמו הדאבל וויר, צריך לשפוך את זה, את באסה. ושתיים, שזה לא בדיוק חיסרון, אבל יש לזה קצת ריח של קרם הגנה. אבל כן, בינתיים זה נראה אחלה. בואו נמשיך באיפור. אז לשם שינוי, קודם שמתי את המייקאפ, רק עכשיו אני אשים קונסילר, ואני כרגיל משתמשת בפלטה החרושה שלי של מק. אני משתמשת בגוון הזה כקורקטור מתחת לעיניים. טיפה מנגבת את המברשת, ועם הקורקטור אברדרד. טיפה מעדנת כזה קצת פיגמנטציה בנמשים. וכקונסילר אני אשתמש בקשמיר קונסילר של ברברי. הוא מאוד לחוטי אבל עדיין נותן גימור יחסית מט וטבעי. אני אשתמש בו גם כבסיס לאפאף. ונטשטש. אני אוסיף עוד טיפונת מהגוון הכי גוסס שבפלטה. טיפ טיפונת בדיוק על הכהויות, כי אני רואה שעדיין טיפה רואים אותן. אולי זה קשור לזה שראיתי אתמול פרק בסדרה מפחידה. ולא נרדמתי כל הלילה, יש מצב, לא יודעת. אוקיי, אז כמו שאמרתי לכם בסרטון הקודם, קצת נמאס לי מקונטור. לא יודעת, קצת נמאס, אני אוהבת את המראה המכותב, אבל לא תמיד בא לי עליו. עם זאת, אני בדרך כלל לא אוותר על קונטור באף, האף שלי תמיד אשמח להיות קצר יותר. אני משתמשת בקונטור סטיק הזה של ברברי, אני מתה עליו לקונטור אף, ואני מטשטשת עם ביוטי בלנדר קטנה. אוקיי, אני עוברת לפדר את הכל עם הסטודיו פיקס, שזה בעצם פודרה שיש בה גם מייקאפ, אז היא נותנת לי עוד טיפ-טיפונת כיסוי. וכן, כבר אביב, מה שאומר בישראל, חם לוהט, אז אני כבר צריכה קצת יותר עמידות לאיפור שלי, והסטודיו פיקס הזה עמיד בטירוף. נראה די טוב, ואני עוברת עכשיו לחימום הפנים, לא הצללות, אלא חימום פנים עם ברונזר, שיש בו קצת זוהר והוא טיפונת חם, הוא ממש לא בגוון להצללות והוא באמת עוזר לי, כמו שאמרתי, רק קצת לחמם את הפנים, לתת להם איזושהי מסגרת כזאת נעימה וקצת שזופה. אז ממש בקלילות, אני פשוט עוברת על מסגרת הפנים. אני עוברת לסומק ואין משהו שאומר יותר אביב בעיניי מאשר פיץ' וכתומים, וכן, יש לי כאן סומק מהמם של אסנס שנקרא
pitch me up, ואני מניחה אותו בתפוחי עלי חיים וטיפה מטשטשת כלפי חוץ. מעל זה אני עוברת עם מוצר שאני די אוהבת וזנחתי ממש הרבה זמן, זה שימר של יוסי ביטון, הוא לא כל כך שימרי, זה יותר מין ברונזר מאוד מאוד עדין עם שימר מאוד מאוד עדין, כאילו זה לא איזה שימר מטורף, אבל יש לו גוון כל כך יפה שמשתלב מהמם עם הפיצ'יות הזאת, הוא גם נותן שין כזה עדין ואוח, אני מתה על זה, אז אני לוקחת אותו מברשת, מערבבת, כזה מוסיפה מעל, ובאמת בגלל שזה לא שימר, אז אני הולכת להוסיף קצת שימר של עופרה בליספול. הגוון שלו הוא כזה שמפניה שהולך מאוד מאוד יפה עם כל הכתומים והפיצ'ים. אני מניחה די מעט, כלומר יחסית אליי, די מעט, אני נשארת יחסית מתונה. ואני מניחה גם מתחת לגבה, ובזוויות הפנימיות של העין, עם האצבע. אוקיי, אני עוברת לעיניים ואני מתחילה עם הגבות, ובאמת שאני חושבת על מראה אביבי, אני יותר מדמיינת כזה... גבות קצת יותר פרועות, קצת יותר טבעיות, אם אתם מבינות למה אני מתכוונת, אז אני אשתמש במוצר הזה, שבפוטנציה הוא מושלם, הוא כאילו נותן תוצאה ממש יפה, הבעיה איתו שהוא לא כל כך נוח לעבודה, כאילו זה היה צריך להיות שני מוצרים שונים. זה היה צריך מוצר אחד לטיפ הזה של למעלה, ומוצר אחר למסקרה. אבל מה לעשות, אף אחד לא מושלם, ונתחיל עם הטיפ הזה, כדי בעצם לצייר כמו עיפרון. אתן יכולות לראות שזה בעצם מצייר על הגבה משהו כמו אחלה ונג'ל צללית וזה נותן תוצאה ממש יפה בעיניי ועכשיו אני בעצם לוקחת את החלק השני שזה המסקרה וכאן מגיע באמת החלק הפחות נוח צריך ממש להוציא את כל השאריות של החומר מהטיפ אחרת זה יכול ממש ללכלך ואני משתמשת באפליקטור של המסקרה פשוט להבריש את הגבות ולתת להן מראה יותר כזה פרוע וטבעי ובסוף אני קצת משחקת עם עשרה גבות כדי טיפה להרגיע את כל מה שעשיתי. וכדי טיפה להגדיר ולחמם את העיניים, אני מטשטשת את הברונזר שהשתמשנו בו מקודם, תוך השקע כלפי חוץ ומחברת עם האפאף התחתון. שלב אחרון לעיניים יהיה עיפרון יוד בקו המים, כדי בעצם להגדיל את העיניים ולתת להם מראה יותר פקוח ופרשי ורענן. אני עוברת למסקרה, ואני משתמשת במסקרה בקולקציה חדשה של פלומר, Push Up Definition מסקרה, היא מעולה, נותנת מראה ממש מופרד וארוך ויפה. אז כמו שאמרתי, בשבילי אביב זה הכי כתום ופיץ' וכל הסקאלה הזאת, ולכן החלטתי להשתמש בשפתון מט של ביוטיקר, שהוא כתום, קוראלי, קצת אדמדם, קצת טוט כזה, משהו מהמם. אבל לפניו אני הולכת לתחום את השפתיים עם העיפרון הזה של איל מקיאז' בגוון פלמנגו. עם השפתונים האלה של ביוטיקר כן צריך קצת להיזהר מזליגה. אז אני אוהבת לתחום את השפתיים לפני שאני משתמשת בהם. ונעבור לשפתון עצמו. וזהו, זה השפתון בגוון סופר לוהט לכבוד האביב. בתכלס תכננתי להשאיר את זה ככה, אבל עכשיו כשאני רואה את התוצאה, בא להוסיף קצת גלוס, אז אני אוסיף גלוס פיצ'י קצת מעל. הגלוס נותן המון לחות לשפתיים, ואני מאוד אוהבת איך שתוצאה הסופית נראית. וזהו, עכשיו אני רוצה לעשות שיער, ואני כבר חוזרת. אז זהו, זה העיפור האביבי שלי, אני ממש מקווה שאהבתם אותו. כמו שאמרתי, הוא יכול להיות לכל עונה, זה לא באמת משנה. אני חושבת שהעיפור והשיער ממש מתאימים ביחד. ותכלס, זה יכול להיות אחלה לוק לערב חג למי שכזה בטעם שלי, של טבעי וכיפי וזורם וגלורי. אני יודעת שיש כאלה שאוהבות להפציץ בסמוקי ונצנצים וכאלה, וזה מהמם בעיניי, אבל בתכלס, אני בערב חג. אראה בערך ככה. אז כן, אתם יכולות לאמץ את זה גם כמדריך לערב חג. אני ממש אשמח לשמוע מה אתם חשבתם על האיפור הזה, וכמובן אל תשכחו לחזור לכאן ביום חמישי כדי לראות את המדריך לשיער. אני מזכירה לכם שאני מחכה לכם באינסטגרם ובסנאפצ'אט ובכל הרשתות החברתיות. אני אוהבת שאתם שולחות לי שם הודעות, אני אוהבת לענות לכם ולהיות אתכם בקשר שם, אז אני מחכה לכם שם. אז מקווה שנהנתם, אוהבת אתכם המון ונתראה בסרטון הבא. אתם כבר יודעות את ה... נשיקות.